החלטנו לקנות דירה בשעה טובה. עכשיו, מאיפה נביא את הכסף? אפשר לקבל בירושה? אפשר לחסוך כסף. בעבודה קשה. לזכות בהגרלה. להיכנס לחובות. אם אין לנו הורים עשירים, ירושה גדולה או שחייה בלוטו, רוב הסיכויים שנצטרך משכנתה. משכנתה היא הלוואה בנקאית לרכישת בית. במשכנתה, הנכס ממושכן כנגד ההלוואה, והיא מחייבת ביטוח חיים, ביטוח נכס ושמאות. מדוע לקחת משכנתה ולא הלוואה רגילה? בגלל שמשכנתה נחשבת להלוואה בטוחה יותר, היא ניתנת בדרך כלל בתנאים נוחים יותר. בעשור האחרון גדל היקף המשכנתאות שנלקחו בישראל פי 4, מ-12 מיליארד שקלים ב-2002 ל-51 מיליארד שקלים ב-2013. מספר לווי המשכנתאות במאי 2014 כבר הגיע ל-753,000. המשכנתאות לפירעון הסתכמו ב-252 מיליארד שקלים. דברים שחייבים לדעת על משכנתאות. כמו בהשקעות, לקיחת מימון כרוכה בסיכונים ועלויות. ללא ניהול נכון של שניהם, נשלם יותר מדי. הדבר הכי בסיסי שצריך להבין עוד לפני שקונים דירה, הוא שמימון של קנייתה עולה הרבה יותר מהמחיר שלה. דירה חדשה בישראל עולה בממוצע כ-1.5 מיליון שקלים. נאמר שיש לנו 500,000 במזומן, ואנחנו צריכים עוד מיליון בהלוואה. נלווה מהבנק מיליון שקלים, זוהי הקרן של ההלוואה. במשכנתא סטנדרטית ל-30 שנה, בריבית קבועה של 2.6%, למשל, נחזיר כל חודש 4,000 שקלים, וזה סך הכל 1.5 מיליון שקלים לפני הצמדה. כך, על דירה שעולה 1.5 מיליון, שילמנו 2 מיליון שקלים לפני ביטוח, תיווך, עורך דין ומיסים. איך לבחור משכנתא? יש דרכים שונות לפרוע משכנתא, קוראים לזה לוח סילוקין. שפיצר היא שיטה שבה משלמים כל חודש אותו סכום. הסיכון העיקרי הוא שהצמדה למדד או שינוי בריבית יגדילו את ההחזר החודשי. בקרן שווה מחלקים את הקרן בשווה לכל התקופה, וההחזר הולך וקטן עם הזמן. זה מתאים למי שלא מצפה לעלייה בהכנסות ויש לו יכולת לשלם יותר עכשיו. גרייס היא תקופת חסד שבה לא משלמים ואז מתחילים לפרוע את ההלוואה. ויש גם הלוואת גישור או הלוואת בלון, שבה פורעים את הריבית לאורך התקופה, ובסוף פורעים את כל הקרן בבת אחת. למשכנתא יש גם מסלולים. למה מצמידים את התשלומים? למדד, למטבע חוץ, לריבית הפריים? האם הריבית היא קבועה או משתנה? וכל כמה זמן היא משתנה? אם הריבית תעלה, נפסיד. אם היא בירידה, לא כדאי לקבע אותה. על הריבית אפשר להתמקח עם הבנק. במשכנתא שלקחנו לדוגמה, אם נגלח 0.5% מהריבית שהבנק מציע לנו, נחסוך 150,000 שקלים לפני הצמדה. המסלול שבחרנו קובע את הסיכון ואת גובה ההחזר החודשי. ביחד עם לוח הסילוקין, הוא קובע את הסכום הכולל שנחזיר. במשכנתא שלקחנו, אם הריבית תעלה ל-5%, במקום להחזיר 1.5 מיליון שקלים, נחזיר 2 מיליון שקלים. אם נחזור לריבית המקורית ונקצר את תקופת ההחזר מ-30 ל-15 שנה, נשלם 1.3 מיליון שקלים לבנק, במקום 1.5 מיליון. לאחר שבחרנו משכנתא והתחלנו לשלם אותה, אי אפשר לנוח. הצרכים שלנו ומצב השוק גורמים לכך שאפילו המשכנתא המתאימה ביותר, מתאימה לנו רק זמנית. ניהול נכון של המשכנתא באמצעות מחזור יכול לחסוך סכומים גדולים. מחירי הדיור הגואים בישראל הובילו להתנפחות עצומה של חובות משקי הבית. הסיכונים של חובות אלה מעמידים בפני הכלכלה ובפנינו מחייבים אותנו, כרוכשי דירות לעתיד, ללמוד להכיר ולהבין, ולא לסמוך רק על אנשי מחירות, כדי שנדע כמה בדיוק זה עולה לנו.